שלום לכולם, אז היום אנחנו הולכים לדבר על לגונת הגלישה שנפתחה באבו דאבי ממש בימים האחרונים. בסרטון שאתם רואים, קלי סלייטר מגיע בפעם הראשונה לגלוש על הגלים של הבריכה. חודש אוקטובר 2024, איזו תקופה מרגשת להיות גולש במדינת ישראל. בזמן שאנחנו מצפים לפתיחתה של לגונת הגלישה מהגדולות בעולם בסרף פארק תל אביב, ממש בזמן הקרוב, בריכת גלים נוספת נפתחת במרחק של כמה שעות טיסה. ולא סתם בריכה, אני מדבר כמובן על לגונת הגלישה של קלי סלייטר באבו דאבי, איחוד האמירויות שיש למדינת ישראל שלום איתם. במצב כמו שיש היום, שסגרו לנו את המלדיבים, יש התראות לפיגועים בסרי לנקה והפגנות נגד תיירים בטנריף, טיסה לבריכה של קלי סלייטר באבו דאבי יכולה להיות אופציה מעניינת בעיקר לאלה שיש להם כמה שקלים מיותרים בכיס, ואני אתן את המחיר בהמשך הסרטון. בלגונה באבו דאבי יש 3 סוגי גלים, הראשון יותר למתחילים, השני לגולש הממוצע, אבל אם כבר נוסעים לכזאת בריכה, אז בהחלט באים בשביל הסוג השלישי, שזה הגל של קלי סלייטר, שזה כרגע הגל המלאכותי הטוב ביותר בעולם, גל ארוך עם קיר מטורף וסקשנים של צינורות. אז איך זה בעצם עובד? יש 2 גולשים בכל צד של הלגונה, הרכבת נוסעת לאורך הלגונה ומייצרת את הגל הארוך הזה, כשכל פעם גולש אחד גולש מצד אחד לצד השני של הלגונה. על פי האתר של הלגונה באבו דאבי, אורך סשן הוא 1.5 שעות, ואפשר לצפות ל-20 עד 24 גלים לבן אדם, זה מלא. עלות של סשן אחד כזה, תחזיקו חזק, 3,500 שקל. לגבי טיסה, אז האפשרות הזולה זה עם קונקשן ארוך של 12 שעות, מחיר לטיסה הלוך וחזור ביחד זה $450. אופציה שנייה היא טיסה ישירה, שזה בסך הכל 3 שעות, והמחיר הלוך חזור ביחד $730. מה שאומר שנגיד טיסה ישירה לשם פלוס 3 סשנים בלגונה הזאת יעלה לכם 13,000 שקל. בהחלט מחיר גבוה עבור 4.5 שעות של גלישה, אבל תשמעו, זה בטח חוויה של פעם בחיים, זה הגל הכי מטורף שתגלשו עליו אי פעם. וזה בהחלט מיועד לגולשים יותר מתקדמים, לא למתחילים. אני בטוח שכולנו נשמח לנסות קודם כל את סרף פארק תל אביב, ממש כאן בישראל, קרוב והרבה יותר זול. מעניין לראות מי יהיה הישראלי הראשון שייסע לבריכה באבו דאבי. התחום הזה של בריכות גלישה זה תחום שבכלל גדל עכשיו ממש בכל העולם. עוד ועוד בריכות נפתחות גם באירופה, גם באמריקה וגם במקומות כמו אבו דאבי וישראל. אותי באופן אישי זה ממש מרגש ומעניין, אני חושב שהתחום הזה יהיה העתיד של הגלישה. כמובן שאין כמו הים ויש מקומות בעולם שלא זקוקים לבריכות האלה, אבל במקום כמו ישראל בהחלט זה דבר נדרש. לפני 30 ו-40 שנה לא היה שום צורך בבריכות האלה, גלישה היה דבר שהוא די בשולי החברה, אנשים מאוד מיוחדים היו גולשים. לא היה עומס במים כמו היום, אבל עכשיו כשגלישה זה במיינסטרים ויש יותר ויותר גולשים בכל מקום, בריכות הגלישה האלה ידעו לספק גלים מושלמים בסשן שקובעים מראש ובלי יותר מדי עומס במים. אז זה מה שרציתי לספר לכם, אני משאיר אתכם עם עוד כמה דקות של גלישה מהלגונה באבו דאבי. תרשמו לי בתגובות מה אתם חושבים על הלגונה הזאת והלגונה בארץ ובכלל על כל הנושא של לגונות גלישה. המשך צפייה מהנה, נתראה במים, יאללה ביי.